איך תראה המלחמה של העתיד? מאחורי כל הסרטונים האלה של רובוטים חכמים בשדות הקרב מסתתר סיפור הרבה יותר עמוק. אנחנו לא רק מדברים על טכנולוגיה, אנחנו מדברים על תפיסת עולם שלמה. במערב יש עיקרון ברור, Human in the loop. רובוט לא לוחץ על ההדק לבד, תמיד יש בן אדם שמאשר, שמפקח, שנושא באחריות. שליטה אנושית מלאה, בקרה, אתיקה, משפט, מוסר, כי בסוף זו לא מכונה שמחליטה על חיים של בן אדם. אבל במזרח שם הגישה אחרת לגמרי. שם אין פחד ממערכות אוטונומיות. הרובוט מזהה פנים, מאתר מטרה ויורה. לבד. לא כי הם רעים, כי שם רואים בזה יעילות, זמן תגובה, דיוק, ביצועים. ופה בדיוק עובר הקו בין שתי תפיסות עולם. במערב אחריות מוסרית, במזרח יעילות טכנולוגית. זו לא רק שאלה של בינה מלאכותית, זו שאלה של אנושיות, של מי שולט במי, ושל כמה רחוק נהיה מוכנים ללכת בשם החדשנות. אז כן, הרובוטים הצבאיים כבר כאן, אבל עכשיו מגיע הזמן לשאול, לא איך נבנה אותם, אלא איך נחליט להשתמש בהם. תעקבו אחרינו לעוד חדשות בתחום הרובוטיקה.